את הברכות של המגילה. את הברכות צריכים לשמוע בעמידה ולומר בעמידה. מדוע? כי ברכות המצוות אנחנו אומרים בעמידה. יש עניין, זאת אומרת, אם אפשר, בדרך כלל, אפשרי, אם זה לא אפשרי, אז אפשר להגיד בישיבה. אפילו אם אדם קורא לי ביחידות לעצמו, גם כן צריך לעמוד בשעת אמירת הברכות, ואחר כך יכול לשבת. אנחנו בדרך כלל, תלוי איך זה, הספרדים יושבים בקריאת המגילה, אצל אשכנזים, יש כאלה ויש כאלה, אין לנו מינה קבוע. אם בשעת הקריאת המגילה לשבת ולעמוד, בשעת הברכות צריך לעמוד. אז לא עונים ברוך הוא ברוך שמו, בגלל שאדם שיוצא ידי חובה על ידי ברכה, אסור לו להפסיק, כי זה מקלקל את הברכה. השומעים לא יענו ברוך הוא ברוך שמו בגלל הפסק. אבל אם קראמו בטעות ברוך הוא ברוך שמו, כי זה ספונטנית יוצא מהפה, ראיתי בספר שאומר שלגבי ברוך הוא ברוך שמו, לגבי ברכת השמיעת המגיעה, תקיעת השופר, שזה בדיעבד לא יחזור לברך. אז גם פה בדיעבד לא יחזור לברך לפי הספר ההוא. עכשיו, מה מברכים? בלילה מברכים שלוש ברכות. על נקרא מגילה, שהחיינו ושעשה ניסים לאבותינו. זו הברכה השנייה שעשה ניסים לאבותינו, וזה גם יכול לברך גר. פה השאלה, גר זה לא אבותיו, זה אבותינו של עם ישראל, אבל גר הרי יצטרף אחר כך לעם ישראל. אבל אם לא היה העם ישראל ניצול אז, אז לא היה לו לאן לבוא אז, לכן הוא שייך כבר. וגם כן, החידה אומר שגר שמתגייר כתוב בגמרא, לא כתוב גוי שמתגייר. גר אמת שמתגייר באמת, השורשים שלו כבר קשורים לאדם ישראל. כל פנים, גם גר יכול לברך את שעשה ניסים לאבותינו. יש כאלה שמברכים שעשה ניסים לישראל, גרים, אבל הכי פשוט זה שהוא יברך יחד עם הציבור. במיוחד יותר טוב, כשהוא יוצא ידי חובה על ידי הבן קורא, אז אין בעיה, רק הוא מברך שקורא לעצמו. שהחיינו, זו הברכה השלישית. למחרת, יש הבדל בין אשכנזים לספרדים. האשכנזים מברכים מחר גם כן שהחיינו, למה? כי זה שתי מצוות. המצווה של לילה זה מצווה דרבנן. מצווה של יום זה מצווה של דברי קבלה, כוונה של תנ״ך. זה כתוב כבר בתנ״ך, מגילת אסתר, כתוב שם שצריך לקרוא את המגילה, זה חיוב אחר. לכן אנחנו מברכים פעמיים שהחיינו, הספרדים לא עושים ככה. הכל פנים, כשמברכים שהחיינו, אז צריך לכוון גם על המצוות של היום. יש הרי מצוות של משלח מנות, מתנות אביונים, סעודה, אז צריך לכוון גם על המצוות של היום, לא רק על המגילה, על המצוות של היום. אם אין לאדם מגילה, אין מגילה, אז מי שאומר שצריך לברך שהחיינו על היום, כמו שמברכים שהחיינו על סוכות, על פסח, אפילו אם אדם אין לו סוכה, אין לו מצות, הוא צריך לברך שהחיינו, גם בפורים צריך לברך שהחיינו על היום. לכן כדאי לחשוש לשיטה כזאת, אם אפשר לברך על פרי חדש, יש לעשות את זה. אז אני אכוון למצות היום. עכשיו, גמרו לקרוא את המגילה, אז עוד לפני שעושים את הברכה האחרונה, יש ברכה האחרונה בציבור, ואנחנו צריכים תקף להסביר מתי ברכים את הברכה של ציבור. אז גוללים את המגילה. אפילו התחיל להגיד ברוך אתה, יפסיק כל מה שלא אמר השם, יפסיק ויגלול את המגילה, ואחר כך מברכים מה? ברכת הרב את ריבנו. ובלילה מוסיפים ואומרים, האשכנזים לפחות, אומרים את הפסוקים האלה, אשר הנה, לספרדים יש זמנים אחרים. שושנת יעקב, ובבוקר מברכים הרב את ריבנו, ולא אומרים אשר הנה בארץ ישראל, רק אומרים שושנת יעקב. הדרת העיר שלדעתו היה צריך להגיד גם אשר הנה, כי כאן בארץ ישראל לא אומרים את הקובץ. קובץ הכוונה, יש פיוטים שאומרים אותם בחוץ לארץ, הייתי פעם בחוץ לארץ, בפורים. אז שמה אמרו כל מיני פיוטים בתוך התפילה. זה נקרא קובץ, כל רינה וישוע בעלי צדיקים.
אז אומר שבארץ, שלא אומרים את הפיוטים, היה ראוי להגיד אשר איני. למעשה לא נהגו לגבורים של שנת יעקב. ברכת הרב את רבינו, שמברכים אחר קריאת המגילה, על אשכנזים וגם חלק מהספרדים מברכים רק בציבור, יחיד, יגיד את זה בלי שם מלכות. את הפיוט אשר איני, אומרים גם היחידים. הבן איש חי סובר, שגם ביחיד אפשר לברך את ה... את הברכה הרב ואם הוא קורא לפני 10 נשים, זה כבר פרסום הניסה, אז גם אשכנזים יכולים לברך. כך טוען המקרא הקודש, הרב כהן, חתנו של הרב פרנק. כן. דיני ברכת המגילה, כשקוראים לנשים, כבר דיברנו, שהן ברכות לשמוע מגילה. ואם הקורא כבר יצא ידי חובתו, מי יברך? תעדיף שמה שהשומעים יברכו, כמו שדיברנו כבר למעלה. עכשיו, מה החיוב לשמוע מגילה? עד כמה מידת החיוב? אדם שאין לו מגילה, או שלא יודע לקרוא את המגילה, צריך לנסוע לעיר אחרת לשם זה. הוא צריך לדאוג שיהיה במקום שקוראים את מגילת אסתר. אם הוא לא יכול להגיע למקום אחר, אבל מה יעשה ביקורים? אין מגילה, אז יקרא חומש, ויקרא בתוך חומש את המגילה, או בלי ברכה, כיוון שטוב לזכור את הנס, להודות הקדוש ברוך הוא, אף עוד מישהו לא יכול לקיים את זה, לא נקרא שקיים את המצווה. אבל בכל זאת יש עניין שלחזור על הדברים האלה, כמו ש... ראשי התקין לישראל, שלומדים הלכות חג בחג. אנחנו לא עושים את זה בפורים, לומדים הלכות, אנחנו לומדים הלכות פסח, בגלל שאנחנו סומכים כבר על מה שקראנו במגילה, אבל אם אדם לא קורא את המגילה, אין לו מגילה כשרה מגילה, אז לפחות שיקרא את המגילה, וזה נקרא שמקיים את הדין של הלכות חג בחג. המאירי אומר, הגמרא אומרת שלמה לא תקנו הלל בפורים, בגלל שקריאת המגילה זה כמו הלל. אז מה קורה אם אדם אין לו מגילה? אומר המאירי, לפי זה צריך לקרוא הלל. אבל למעשה לא נגעו כדבריו, כך כותב גם בקעתיה וכיוסף. אבל אם בכל זאת אדם רוצה כן לקרוא הלל, לחשוש שיטת המאירי, זה בתנאי אחד שבלי ברכה. כן, אם פורים משולש, לכאורה פורים חל בשבת. מה זה פורים משולש? פורים חל בשבת. לא קוראים את המגילה בשבת. אלא קורא את זה יום שישי, בכל זאת, פה בלילה צריך להגיד הלל, אפילו לפי המאירי, כיוון שסוף סוף הוא כבר הודו לקדוש ברוך הוא על ידי קריאת המגילה. עכשיו, נושא כבוד המגילה. צריך ללבוש בפורים בגדי שבת, אפילו ביום שזה לא פורים אצלו, כמו פורים משולש, שקוראים את המגילה בירושלים ביום שישי שזה לא פורים, אז לפני קריאת המגילה לובשים בגדי כבוד, כמו בגדי שבת. הדבר אחד לא ברור לי, אלה שצריכים להקדים, לא יכולים לקרוא בפורים, לא יהיה להם מגילה, והם יוצאים לדרך וקוראים קודם, גם אז צריך ללבוש בגדי יום טוב, כמו מפני קוראים כל המגילה או לא. יש כאלה שנגיד לטבול, כמו שכל פעם לקרוא ביום קדוש, אז הם נגיד לטבול קודם, אז גם בפורים נגיד יום קודם. פורים, באמת, פורים של י' אז טובלים, ביוד ג' פורים של תתווה טובלים ביוד ד' ובפורים משולש בירושלים שזה לא פורים וקוראים את המגילה ביוד ד' אז נהגו לטבול יש כאלה שנגיע אז הם טובלים ביוד ג' ד' עכשיו אסור לאכול לפני קריאת המגילה לכן זה בעיה בכל העולם שאחרי תענית, השנה זה לא קורה. השנה תענית זה יום חמישי קודם, לפני פורים. אבל תמיד כל שנה זה קשה מאוד, אז שעת הצורך אפשר לטעום עוד קמיצה משקים. אם אין לה סיכוי שישיג מגילה, אם יש סיכוי צריך לחכות עד חצות, אין סיכוי כן. עכשיו, יש כאלה, כאן כתוב אסור לאכול לפני קריאת המגילה.
יש מי שסבר שגם לפני משלוח מנות ומתנות לבנים אסור לאכול. אז ראוי, לפני שמתחילים לאכול, לשלוח מיד מנה. יש מי שאומר, לא, הרי גם הסעודה היא מצווה, אז אנחנו אומרים, מצווה בא לי, התחלת מצווה, אל תחכה עם האוכל, תתחיל לאכול כבר, אתה יכול לאכול עכשיו. עכשיו, מי שצריך לאכול לפני התפילה, בפורים, אסור לאכול לפני קריאת המגילה. יש מי שאומר שיוכל בבית הכנסת, כי אז אין חשש שכל הסיבה שאסור לאכול, שמא יהיה שקוע באכילה וישכח את המגילה. אז אם עושה את זה בבית הכנסת, לא ישכח לקרוא את המגילה. מי שמזיק להם לא יאכל, ואין דעה לא פתימה ועלמא, רשאי לאכול כל צורכו, משנה ברורה תרפ"ש צדיק בעצם, קטן ט"ז. אין לצאת באמצע קריאת המגילה. אפילו אם הוא רוצה להשלים אחר כך בעצמת קריאת המגילה, אבל אם הוא צריך לשירותים, הוא יפסיק ויצא, ואחר כך יש לי בהתחידות. ופה כבר מסתבר לי שלא צריך לסוף עשרה, כי התחיל עם לקרוא את זה בעשרה, או לשמוע בעשרה, זה אפילו שלא שמע את רוב המגילה בעשרה, רק התחיל לשמוע את זה בעשרה, יצא ידי חובת העשרה, ואז הוא רק, כיוון שהוא צריך להשלים, ואם הוא לא ישלים, לא יצא ידי חובה, מספיק בזה. פה גמרנו את דיני קריאת המגילה. עכשיו אנחנו ניכנס לדיני מגילה שמתחלקת בפרזים ומוקפים. נס פורים נחלק לשני ימים, זה דבר מעניין. ואני התקשיתי קצת בזה, למה באמת צריך לעשות? בגלל שהיה, הרי יש עניין, הגמרא שואלת, לא תתגודדו, יש לנו כלל שצריך שכל עם ישראל יעשו תמיד כלל אחד. גם מרדכי במגילה, שם כתוב, הוא ציווה את כל היהודים, גם במדינות המלך, מדינה מדינה, אפילו אלה שלא במדינות המלך, שגם ינהגו, שלא יהיה הבדל בין היהודים. יש איסור, לא תתגודדו, לעשות דבר שחוצה את המסור לשניים, כאילו יש שתי תורות. אז למה באמת תקנו שני ימים? יש נקודה מאוד מעניינת בירושלים. אני מוכרח לספר לכם את מה שקראתי בספר התקופה הגדולה, זה מעניין מה שהוא אומר. בתשכ"ז הגיע לארץ הרבי מסאטמר. בירושלים עד תשכ"ז אי אפשר היה לגשת לכותל. היה את החצויה. העיר החדשה הייתה בידי היהודים, הוא בא, כולה, רובה ככולה, אבל מזרח העיר, ובעיקר העיר העתיקה המקודשת, הייתה בידי הערבים. בכל זאת נהגנו לקרוא גם בתתווה, והיו יחידים שקראו גם בי"ד. אני הצטרפתי, ישבתי אצל הרב פינקל, זיכרונו לברכה, בלזר פינקל, אצלו קראו גם בי"ד, לפני שחרור העיר העתיקה. קראו שם בי"ד. בא באותו שנה, באותה שנה בא רבי מסאטמר ועשה עיסי גדול. היה קבוצה קטנה, אני הייתי בתוך הקבוצה הקטנה, בתוך הבית של אבא זריד פינקל, וקראו גם י"ד. גם י"ד, בגלל שיש שאלות, אנחנו צריכים עוד להיכנס בזה אחר כך. אבל פה אני רוצה לראות דבר מאוד מעניין. באותה שנה, שהוא בא במחה על זה שאנחנו קוראים ברק את התוארותה, שצריך לקרוא בי"ד, כי זה ירושלים לא בידינו, ירושלים העתיקה לא הייתה בידינו, זה אנחנו צריכים עוד את ההמשך, לראות את הדעות בזה, בעזרת השם. אבל אני רוצה לספר לכם מה שקרה באותו שנה. כאילו ירושלים באה לפני הקדוש ברוך הוא והתלננה על כבודה, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? פרצה מלחמה באותו השנה, מלחמת ששת הימים פרצה באותו השנה, ושוחררה ירושלים העתיקה וחוברה ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לירדה, וממילא אין כבר שאלה של פורים. פורים היה כבר מאז, לכל השדיעות אין שום שאלה. אנחנו כבר נמצאים גם בעיר העתיקה יהודים רבים, ולכן אנחנו מאז יכולים בשקט לקרוא בתתוו. ומעניין רק בדבר, זה דבר אחד. דבר שני מעניין, שרק בירושלים קוראים בתתוו לבד. כל העולם כולו זה י"ד, ויש ערים מסופקות שגם י"ד וגם תתוו, כמו טבריה. יש ערים מסופקות שקוראים גם תתוו, אבל הקריאה של תתוו זה רק קריאה. עיקר הפורים שם זה י"ד, כמו רוב העולם. אז שם לא ניכר. אז אני רוצה להגיד שכאן הקדוש ברוך הוא כאילו סידר לנו שיש שתי פורים.
יש פורים אחד של גולה שהקדוש ברוך הוא שמר עלינו בגלות, זה י"ד, בכל העולם כולו. כל דור ודור עומדים עלינו חלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידיו, זה פורים של י"ד. אבל הפורים אז הייתה הכנה לבניית המקדש. כמו שחידוש הערים אומר, הנס של פורים הכין אותנו כבר לקראת בניית המקדש של בית שני, כי הבית שני בהתחלה התחילו לבנות והפסיקו את זה בגלל השטנה, כתבי השטנה שהגויים בארץ שלחו למלך אחשוורוש ועל ידי כך מנעו את בניין המקדש. פורים היה נס וזה הכין אותנו לקראת בית שני. אז גם פה אני חושב שבכוונה משמיים סובבו ככה, שפורים של ט"ו זה רק ירושלים, זה כאילו בא לומר לנו שבזכות פורים אנחנו מתכוננים כבר גם כן לגאולת ישראל, ובאמת חנוכת הבית של הבית השני היה באדר. הבית השני התחילו לחנוך אותו בג' אדר והחגיגות היו בתוך הפורים גם כן. זה כאילו בא לומר לנו שפורים לעתיד לבוא, ואולי יש קשר, אנחנו לא יודעים לבנות את הקשר בין מה שקרה במלחמת המפרץ. מלחמת המפרץ הראשונה הסתיימה בפורים, מלחמת המפרץ השנייה התחילה במוצאי פורים והסתיימה בערב פסח. וזה מה שרש"י מסביר, למה מי שנכנס לדבר מרבים בשמחה, שהיו ניסים פורים פסח. בדור האחרון שלנו, לפני 20 שנה, זה התחיל, מלחמת המפרץ. שנסתיימה בפורים, אז חשוב שנראה שיש כאן תהליכים של אחרית הימים גם כן, ואולי בגלל זה כל העימות עכשיו בין הנצרות והאסלאם, הטרור, אל-קאידה וכדומה, ומה שקורה עכשיו האסלאם בינו לבין עצמו, הכל התחיל אולי מאז, מהמשבר של המפרץ, מה שסדאם חוסיין התחיל בתשעה באב, וזה הסתיים בפורים, זה גם כדאי לשים לב, המשבר התחיל בתף שינון, למחרת תשעה באב, והסתיים בפורים. מלחמת המפרץ הראשונה סיימה את עיקר המשבר הראשון. זה חשוב שנשים לב שפורים של ירושלים, זה כאילו בא לומר לנו שתדעו שפורים זה גם קשור לאחרית הימים. לא רק לעבר מה שהיה שהקדוש ברוך הוא הציל אותנו אז, אלא זה גם מזכיר לנו, בשני הסיפורים האלה אנחנו נבין יותר טוב את המשמעות של למה צריך שני פורים, למה לא טוב לעשות או ששני הימים ירגיעו אותם בכל העולם, או שירושלים גם כן תרגוג רק י"ד, שזה העיקר. עכשיו ככה, אני אקרא לכם קטע מחיי אדם, איך שהוא רואה את העניין הזה. אני אמרתי לכם איך שאני רואה את הדברים, אבל מקובל לא ככה, זה חידושים מה שאמרתי. אני אקרא לכם איך שמקובל עד היום היה, חיי אדם. מצוות זיכרון נס פורים נחלק בשני ימים. משום שכל היהודים במדינות אחשוורוש נקלו בי"ג באדר ונחו בי"ד בו. יהודי שושן נלחמו גם ביום הי"ד ונחו בט"ו בו ועשו אותו ליום טוב. וכיוון שבאותו זמן נחלק הנס לשני ימים, לכן כשקבעו מרדכי ואסתר בהסכמת אנשי כנסת הגדולה לקבוע פורים בדורו, חילקו גם כן אותו לשני ימים. והיה ראוי לתקן שכל עיר, כדי לזכור את הנס שהיה שנתן אחשוורוש גם להרוג בשושן, היה צריך לתקן לפי שושן, שכל עיר שהיא מוקפת חומה כמו שושן, תהיה דומה לשושן לעשות בית הדבר. והיה ראוי לתלות הכבוד בשושן ולתקן, שכל עיר המוקפת חומה מימי אחשוורוש יקראו בית הדבר. אך, כיוון שארץ ישראל הייתה חרבה באותה עת, תקנו שכל עיר שהיא מוקפת חומה ממות יושב מנון, עושים בית הדבר. לכן אני חושב, עצם הדבר שככה היה את יהושע בן נון, זה גם מזכיר לנו מה שאמרנו פה, שפורים של ירושלים מזכיר לנו את ארץ ישראל. לכן אנחנו מזכירים את איזה ערים קוראים בט' ואב, ערים שמוקפות חומה ממות יהושע בן נון בכניסה לארץ. אז תקנו שכל עיר שהיא מוקפת חומה ממות יהושע בן נון עושים בט' ואב. מלבד שושן, שאף על פי שאינה מוקפת ממות יהושע בן נון, אפילו אחי קוראים בט' ואב, משום שבה נעשה הנס. ולכן, כל עיר שידוע לנו שהיא מוקפת חומה ממות יהושע בן נון עושים בט' ואב, אפילו עכשיו אינה מוקפת חומה, אבל כיוון שהייתה אז מוקפת חומה, יש לה דינים מיוחדים, היא קדושה יותר, אפילו היא בחוץ לארץ, גם כן אנחנו, אף על פי שבחוץ לארץ אין לזה משמעות של קדושה, בכל זאת. אפילו הכפרים הסמוכים להם בתוך מי, אפילו אינם נראים, או שרואים אותם מרחוק וזה יותר מימין,
אבל נראים אפילו אינם סמוכים, קוראים בתתוואר. היה ספק על המקום אם הוא מוקף מימות ישוע בנו נמלב, קוראים בו גם ביהודה לב וגם בתתוואר, ביום ובלילה. ומכל מקום, לא יברכו רק על קריאת המגילה שקוראים אותה בלב יהודה לב ביומו, כי אז עיקר המצווה, ולפי הירושלמי, אם אדם בטעות יקרא בירושלים ביהודה לב, גם יצא ידי חובתו, מפני שזה עיקר החיוב של הפורים, ביהודה לב. לכן אם אדם בטעות קרא גם בירושלים, יצא ידי חובתו. עכשיו, אמרנו שהפורים מתחלק. עיר מוקפת חומה קוראים בתתוואר, עיר פרזית שבלי חומה קוראים ביהודה לב. מה נקרא עיר שמוקפת חומה? האם צריך שהחומה תהיה היום גם כן קיימת? לא. כתוב כך, עיר שהייתה מוקפת חומה בזמן יהושע בן נון, ועכשיו אין לה חומה, נפלה חומה, חרבה חומה, קוראים בה בתתוואר כאילו יש חומה גם היום. עכשיו, יש שאלה, וזה מה שהייתה השאלה הגדולה בתקופת הקמת המדינה, שמלחמת העצמאות גרמה שירושלים חוצתה לשתיים. הערבים שלטו על העיר העתיקה, והיהודים שלטו על העיר החדשה. מתי צריך היה לקרוא? אז אנחנו היינו סמוכים לעיר העתיקה בכל זאת. אומר הירושלמי כך, וזו השאלה איך צריך לקרוא את הירושלמי. הירושלמי אומר כך, בה אין קוראים. בחוץ על הקוראים אפשר לקרוא את זה בניחותא, ואפשר לקרוא את זה בקמיעה. בה אין קוראים, בחוץ על כן קוראים. אז זו המחלוקת ראשונים איך לתרגם את לשון הירושלמי. מחלקו ראשונים, איך להבין את זה? לדעת הרמב"ן קוראים בי"ד, כי הוא לומד שזה בקמיעה. בה אין קוראים, אז בסמוך לה כן קוראים. אבל הרשב"א והר"ן והמאירי סוברים שקוראים בט"ו. מה זה נקרא עיר שחרבה? יש מי שאומר, החזון איש טוען, אם המקום מיושב, זה לא נקרא חרב. חרב זה נקרא ממש חרב. אפילו שלא קוראים שם בגלל שכולם גויים, אבל זה מקום מיושב. ויש מי שאומר אפילו הפוך, כי דעה קיצונית הפוכה. אפילו יש שם יהודים, אבל אין 10 בטלנים. כוונה בני אדם נותן למלאכתם שימצאים בית הכנסת למניין, כמו שחז"ל אומרים שעיר, מתי זה לא נקרא כפר, אם יש 10 בטלנים, לגבי דיני הקדמה לי"ד, שהיה בזמנם שאפשר היה להקדים לי"ד את יום הכניסה, נחשבת כחרבה. עכשיו, היום, בימינו, בעיר עתיקה, יש מספיק, בהתחלה היה רק ישיבות. ואתה שאלה, האם מה שיש שם ישיבות זה מספיק? כי הבחורים בפורים הלכו הביתה בי"ד, אז לכאורה התרוקנה העיר מתושביה. אבל בכל זאת אנחנו אמרנו, זה לא מסתבר, אלא כבר אז היה, כולם כבר נהגו פשוט שזה כבר נקרא שהתחברה ירושלים. לא התחשבו בזה. היום ברוך השם שם מלאים יהודים שגרים שם בקביעות, אומרי תורה ומצוות, תלמידי חכמים, יותר מעשרה בתנאים. אז בשנים שירושלים הייתה תחת שלטון זר, קראו בירושלים החדשה בכל זאת בט"ו. למה? בגלל שסברו שמה שמיושבת בנוכרים היא גם כן נקראת מיושבת. זה לא נקרא חרב, זה אחד. וגם הר ציון, שהיה בתחת שלטון יהודי, מה שמול העיר העתיקה יש מקום שחושבים אולי ששם היה קבר דוד, זה נקרא הר ציון. אז זה הרב טיבצ'ינסקי כתב שזה מוזק להיות עיר דוד, וזה היה מוקף חומה מימות ישוע בן נון. על סמך זה אפשר היה לקרוא בט"ו. אבל כמו שאמרתי לכם, אני זוכר, הייתי אצל הרב לזר דפיגל בבית, והוא שם כן קראו אז להחמיר עם תנאי שלא לצאת ידי חובה, כיוון שאם לא יעשו את התנאי אז הוא כבר יצא וכבר לא יוכל לי"ד בט"ו לברך. אבל זהו מה שהסברנו כאן את העניין הזה. עכשיו, מה זה נקרא עיר מוקפת חומה? עיר מוקפת חומה, בזמן הקדמון הערים היו מאוד קטנות. היום
ערים גדלות על ידי חיבור של בתים. לגבי הלכות עירוב, הלכה של תחומים בתוך העיר, כל מה שמחובר לעיר זה עיר אחת. מותר ללכת עיר גדולה כמו אנטיוכיה, הגמרא אומרת. אנטיוכיה הייתה בזמנם כנראה העיר הכי גדולה. הייתה בטורקיה עיר גדולה מאוד של המרכז השלטון של היוונים הסורים באנטיוכיה, זה השם אנטיוכוס, אנטיוכיה. עיר הכי גדולה כנראה בזמנם, ואומרת הגמרא שמותר ללכת את כל העיר מהקצה על קצה. היום ירושלים, ברוך השם, היא ענקית. אז כל זמן שיש חיבור בתים בין בית לבית, פחות מ-70, 35 מטר, אז הבית כאילו זה עיר אחת. יש שאלה היום אם העירוב מחבר את העיר, החוטי העירוב, וזה יש מחלוקת. עכשיו זמן לא יובר סבר שחוטי העירוב גם כן הופכים את העיר לעיר אחת, ואני יודע שהסטייפלר היה נגד זה. הכל פנים, כשאני למדתי בבני ברק לפני 50 שנה, בבני ברק, עד לפני 50 שנה למדתי שם, היו קוראים גם בתתוואר בגלל רצף בתים שהיה מחובר ליפו, או בגלל שרוב את יפו. עכשיו אנחנו נראה כעת מה הדין שעיר שבתים מתחברים אליה. הרב טיקוצ'ינסקי סבר שבתים שמתחברים לא עושים כלום, לא משווים כלום. לכן יש מעניין עד היום, אני חושב שגם אולי השנה זה יהיה, בבית הכנסת של שכונת עץ חיים, זה ממש ליד התחנה המרכזית היום. יש שם בתים ישנים, יש שם בית הכנסת. בבית הכנסת ההוא קוראים בי"ד. כל אלה שצריכים לקרוא בי"ד באים לשם לבית הכנסת הזה, שם קוראים גם בי"ד וגם בט"ו. בגלל שהרב טיקוצ'ינסקי סובר, אף על פי שיש בתים משם עד הכותל, יש רצף בתים של ללא הפסק, הוא לא יתחשב בזה. ואחרים סוברים אמנם ש... אפשר לקרוא בתתווה בידי זה רצוף, אבל זה לא עושה את ירושלים יותר גדולה. ירושלים שצריך לגבי ערים הסמוכות, הערים הנראות צריך לראות את ירושלים המקורית, וכל הבתים המצטרפים לא הופכים את זה להיות עיר מוקפת תחומה בגלל הצירוף שלהם. וזה יש מחלוקת. אבל ככה מקובל יותר, כנראה ככה אני רואה בין הפוסקים שהם התחשבו בעיקר רק בירושלים העתיקה בפועל, ולא בבתים שהתחברו לעיר העתיקה. אבל ראיתי שישנם שיטות אחרות שמסוברים שכמו לעירוב, הבתים שמתחברים לעיר, הכל הופך להיות עיר אחת, ואפשר ללכת מקצה העיר עד סופו, גם לגבי הבתים שהתחברו. אז גם פה הבתים צריך לספור 2,000 אמה מהבית האחרון של ירושלים. יוצא שאנחנו הולכים רחוק מאוד עד גם מוצא, גם קריית יער, לא אפילו כסבת מוצא ודאי, וגם כן את המוצא עילית, והיה צריך לקרוא לפי זה בט"ו. לא ככה עושים שם, מה קוראים בי"ד? בעשרת ציון, בעשרת ירושלים, בעשרת ציון, כל אלה היו קוראים בי"ד. לפי החשבון הזה צריך לקרוא גם בט"ו, עד כמה שלי ידוע, לא נהגו ככה. אז זאת אומרת, לא חשבו את הבתים המצטרפים לחלק מן העיר הישנה, כי לגבי עירוב זה דין אחד, ולגבי פורים זה דין אחר לפני עצמו. וגם במיוחד שאנחנו מזכירים שעירוב לא משפיע לפי הדעות של האחרים, שהעירוב איננו משפיע לגבי זה שזה יקרה עיר אחת. לפי הדעות החולקות הרב של מזרמן, שעירוב לא משפיע על כך. אז בואו נזכור כך את הכללים האלה. אנחנו מתחילים לספור מהעיר העתיקה קילומטר, או שרואים את העיר העתיקה. וגם יש עוד נושא חשוב. כתוב, כל מקום שסמוך לכרך, מה זה נקרא סמוך לכרך? עכשיו, שכונות החדשות, אנחנו נמצאים בהר נוף. אנחנו כבר לא סמוכים לעיר עתיקה, גם מפה לא רואים את העיר עתיקה. אז מתי היה צריך לקרוא כאן? לכאורה פה היה צריך לקרוא בי"ד, כי זה רחוק, אבל מצד אחד אנחנו רואים שהבתים מחוברים מכאן עד הכותל, זה עיר אחת, אז קוראים בט"ו. זו סיבה אחת. עוד סיבה, אומר החזון איש, אם יש עיר אחרת שקצה שלה רואים את ירושלים, או שהיא תוך
אז התחום של קילומטר לירושלים, אז כל אלה שמחוברים איתה נחשבים, למרות שרק הקצה הקדמי רואה את ירושלים, אז כל החלק שמצטרף אליו, שזה בכל עיר אחת, גם כן קוראים בט"ו. וזה, אז על סמך זה יכולנו לקרוא גם בשנים עברו בהר נוף. היום ברוך השם, יש, אני חושב, חיבור על ידי בית המדרש שנבנה, בית המדרש של בפינה, על יד המסוף, יש בית מדרש שם חדש, בניין חדש, זה מחבר עכשיו את כל, יש רצף בתים של הפסק של 35 מטר בין בית לבית, הכל עכשיו עיר אחת, אז היום בהר נוף אין שום ספק שאפשר לקיים את המנהג הקדום שהיה בט"ו, ולא בי"ד, בט"ו בלי י"ד, ולא היה צריך להחמיר. לעומת זאת, אני אספר לכם, כשבית וגן הייתה בתחילתה, היה שטחים ריקים באמצע, רק עירוב חיבר. אז היה שם, אני למדתי בכל תורה, גם בבית וגן. השנה הראשונה שעברו לבית וגן, אני עוד למדתי בכל תורה. פורים קראו בט"ו. עדיין קראו בט"ו, היו כאלה שרצו להחמיר, אז אני יודע, משגיח נתן איזה הערה שצריכים להחמיר בעיקרי ההלכות, ולא רק בחומרות. שעיקר, ככה זה היה שם. אבל אבא אברמסקי, זיכרונו לברכה, כל שנה, בגלל הספקות האלה, היה נוסע לרכסים, כדי לא להיכנס בספקות, לא לבני ברק, שם היה רגיל לתת שיעורים, שם בני ברק גם קרו פעמיים בגלל יפו, חיבור ליפו, וגם בגלל שבית וגן, זה היה מקום מנותק מהעיר, היה שטחים ריקים באמצע, בין הבית וגן לעיר. היום הכל מיושב, רצף אחד בתים, אין שום שאלה על בית וגן, כמו שאין שאלה על הר נוף, גם אין שאלה על בית וגן. השאלה החשובה היום זה, נשאר לנו מקום אחד לא פשוט, הוא רמות. רמות, יש שם שלוש מנהגים, יש כאלה שקוראים בי"ד, ואני זה הפסק של הרב עובדיה, יש כאלה שקוראים בט"ו, זה פסק של שם זלמן, ויש כאלה שקוראים בשני הימים, מספק. כל בית, יש שם בלגן גדול. עכשיו בגלל שכונת רכס שלמה, אז יש יותר סיכוי שזה יתחבר, אז שמעתי שהרב דיאש אמר שהוא שינה שרק שאפשר לפסוק לפי ט"ו. על כל פנים, אנחנו נמצאים בהר נוף, בהר נוף אין לי שום שאלה, בית וגן אין שאלה, השאלה זה רמות. אז באמת אנשי רמות היו כאלה שזוגות צעירים בעיקר, בגלל השאלות האלה היו הולכים להורים בפורים כדי לא להיכנס בשאלות. כי הורים בפורים להתגורר אצל ההורים. אז אנחנו נצטרך לדבר כשאדם עוקר ממקומו הראשון למקום אחר, מה דינו. אז עכשיו ככה, זאת אומרת, יש לנו שאלה אמיתית על השכונת רמות וזה עושה בעיות. זאת אומרת, מאחד משכונת רמות, היה בי"ד, נגיד, לפי אלה סוברים, אז הוא לא יכול לקרוא לאנשי ירושלים, כי אנחנו אמרנו שמעיקר הדין אנחנו חוששים שאחד שלא חייב באותו יום בקריאת המגילה, לא יכול להוציא את מי שחייב בקריאת המגילה. אז חשוב לדעת מאיפה האדם גר. המרחקים, יש לנו כאן גם שאלה, ללכת לפי רב חיים נויר או לפי החזון איש. לפי החזון איש, המרחק יכול להיות יותר גדול, כי הוא סובר שהמה זה 60 סנטימטר בערך, כמעט 58. רב חיים נויר זה 48 סנטימטר, המה. אז הרצף צריך להיות יותר צפוף. וזו בעיה, זה כשאדם רוצה להחמיר, גם חזון איש, אני צריך לקחת בחשבון שיכול להיות שיקרה יומיים, אם ההפסקים הם לפי לפי החזון איש זה לא הפסק, לפי רב חיים נויר זה כן הפסק, אז נצטרך לכאורה לקרוא פעמיים לחשוש גם רב חיים נויר, כי אני חושב שהשיטה של רב חיים נויר זה עיקר יותר מהחזון איש. אז לא יוכל לסמוך על החזון איש, נצטרך לקרוא פעמיים. את המדידות של רמות וירושלים זה
יש כל מיני דעות שם, לכן אני לא יודע לענות לכם היום מה המצב האמיתי של רמות, איך כדאי לנהוג. לכן אני מספרתי לכם שברמות יש שלוש מנהגים. יש שקוראים בשני הימים, יש שקוראים בט"ו ויש שקוראים בי"ד בלבד, בעיקר. מה מחבר מעיר לעיר? רצף בתים, מרחק קטן. רק בתים? בתים. מרחק קטן. לא, יש מחלוקת. היום יש כל מיני צינורות, צינורות זה לא כזה. רק לא, זה לא כזה. כל העולם מחובר ככה. נכון, זה לא זה. או עירוב, יש אומרים שעירוב זה עושה כמו חומה לגבי טלטול בשבת. מעל האדמה או מתחת? מעל האדמה. עירוב זה מעל האדמה. זה חומה וירטואלית, זה חומה הלכתית, לכן גם לגבי עירוב זה מועיל, ואז גם מועיל לגבי קריאת המגילה, זה דתו של הרב אוירבך, זכרונו לברכה. לעומת זאת, הסטייפלר ואחרים היו נגד זה. הם אמרו שזה צריך להיות רצף של בתים, וחומה וירטואלית לא מועילה לפורים. פורים צריך חומה ממשית, כדי שזה יהיה, או רצף בתים, שזה יהיה אחת. זה מה שהיה. טוב, זהו מה שיש לנו להגיד בנקודה הזאת. כי היום אין לנו שכונות מרחקות, אני חושב שגם גילו, עד כמה שנים שמתי לב, גילו גם מחוברת עם רצף בתים. גם טלסטון. טלסטון עוד לא מחוברת ברצף בתים. טלסטון זה יהודה לי. הבעיה היא תהיה מסורת ירושלים. זו הבעיה חשובה מאוד. מוצא, במסורת ירושלים זה בעיה. למה? יש ניתוק מבתים, אין רצף בתים. הייתם בבית זית, אין רצף בתים, יש הפסק. יש היער, יער ירושלים, אבל עירוב יש. כיוון שיש עירוב, אז זו השאלה. אני לא אגיד לכם מה לעשות בבית זית, כי זה מחלוקת. בבית זית וגם במסורת ירושלים, שזה מחובר לעירוב, יש לנו בעיה אמיתית, מוצא וכל אלה. אני יודע שבמוצא יקום בי"ד. אני לא יודע היום, ולא התחשבו בעירוב, היו קוראים בי"ד. באמת היא ככה, שכל ספק עדיף לקרוא בי"ד, כי אז יוצאים מדי חובה, בתאבד יוצאים מדי חובה אם קוראו בי"ד. עדיף להחזיק את י"ד ולא את הט"ו, כי בי"ד אם אדם קרא יצא בתאבד, אם אדם קורא בט"ו, אז יכול להיות שהפסיד את הפורים.